שלום לכם חברים אהובים שלי, כאן ארי, המאמן אישי שלכם להצלחה באנגלית. ברוכים הבאים לשיעור חינם בנוסף. אנחנו עוד מעט ניגש שוב למאמר Masters of Love, ואני מזכיר לכם שהשיעורים האלה הם עבור האנשים שבאמת מסוגלים להתמיד, מסוגלים לשבת אל הטוסיק, אנשים שהם מסוגלים ללמוד באופן עצמאי, ושגם יש להם תחומי שהם מתעניינים גם והרבה דברים בחיים, כי זה בעצם סוג התלמידים גם שאני מחפש, שהכי מאתגר אותי לעבוד איתם, וזה גם בסופו של דבר אנשים שיצליחו בלימודי אנגלית, כי ללמוד אנגלית זה הפרויקט של ה-lifetime, של תקופת חיים, תמיד אפשר להשתפר, וזה לא אומר שאדם הוא רק ידבר אנגלית ברמה טובה בסוף החיים שלו, אפשר להגיע לרמה סבירה של אנגלית תוך שנה, שנה וחצי, אבל אלא זה אומר שאסור לעצור, אם אדם לא חי בסביבה דוברת אנגלית אסור לעצור, תמיד צריך להכניס אנגלית ולחיות את האנגלית ברמה יומיומית, והדרך הכי טובה זה פשוט להתעסק באנגלית בתחום שמעניין את הבן אדם, אם הוא מסוגל לעשות את זה. בשלבים היותר נמוכים הוא צריך לבחור עבורו חומרים מתאימים, אבל בשלבים הגבוהים יותר הוא פשוט יכול לקרוא ספרים ו להזין לדברים ולדבר על דברים שמעניינים אותו, וזה בעצם המפתח להצלחה. עכשיו יש שלושה, ניתן לקרוא לזה עמודי תווך של הצלחה באנגלית, שזה קריאה, האזנה ודיבור. אדם צריך להכניס שלושת הדברים האלה לחיים שלו ברמה שמתאימה לו כדי באמת להצליח. הוא צריך לקרוא ספרים, למה? כי דרך ספרים אנחנו, כשאנחנו קוראים ספר אנחנו באופן טבעי מפעילים יותר תשומת לב הרבה פעמים מאשר כשאנחנו מקשיבים, אז זה נותן לנו אפשרות באמת להתמקד, לראות את המבנה של המשפט, לראות איזה מילים אנחנו לא מבינים, להסתכל מה המילים האלה אומרות וכולי. אנחנו, כלומר כשאנחנו קוראים אנחנו לא יכולים לקרוא ופתאום באופן קבוע לקרוא ונניח לחשוב על דברים אחרים. אנחנו יכולים לתפוס את עצמנו שקראנו וחשבנו על משהו אחר, אבל אנחנו חוזרים וממשיכים, או שאנחנו חוזרים אחורה, כלומר יש שם יותר תשומת לב. לעומת זאת כשאנחנו מאזינים לדברים, אנחנו יכולים להופף ולחשוב על משהו אחר, אבל ההזנה, המטרה של ההזנה זה בעצם להרגיל את השמיעה שלנו, את האוזניים שלנו לאנגלית מהירה, לתפוס את האנגלית במהירות וגם לפתח את שטף הדיבור שלנו באנגלית. והמטרה של הדיבור זה באמת לשמן את המערכת כדי שנוכל, כדי שהמילים יזרמו בשטף מהפה שלנו, וגם כדי שנוכל במהירות לפתח את היכולת לבטא מחשבה כלשהי או רעיון כלשהו דרך מילים אחרות, גם אם חסרה לנו מילה מדויקת. זאת מיומנות מאוד מאוד חשובה, ויש דרך מאוד, יש דרכים מאוד ספציפיות לתרגל את היכולת הזאת. אם מה שאמרתי כרגע מעניין אתכם והייתם רוצים לראות את תמונת המצב שלכם, לקבל טיפים ממני, אז פשוט תצרו איתי קשר, ואם עוד לא עשיתם שיעור היכרות אז יש לכם שיעור היכרות בחינם, אבל, ואתם תמצאו את כל הפרטים מתחת לסרטון הזה. אבל רגע, בואו אנחנו פשוט ניכנס למאמר הזה, וגם הקישור למאמר אתם תמצאו מתחת לסרטון הזה. אז תנו. אז אנחנו ממשיכים מהפסקה הזאת, ואני שוב חוזר שאתם יכולים למצוא את המקום על ידי כך שאתם עושים קונטרול F, ואחרי שאתם מקישים אחת מהמילים שיש במשפט הזה, וזה יביא אתכם לכל המקומות בטקסט שיש את המילים האלה, את המילה הספציפית הזאת, כולל המשפט הזה, ככה תמצאו את זה בקלות. אז בואו נמשיך. Or, say a wife is running late to dinner again, and the husband assumes that she doesn't value him enough to show up to their date on time after he took the trouble to make a reservation and leave work early so that they could spend a romantic evening together. משפט יחסית ארוך, אז בואו נעבור קודם כל לאוצר מילים. זה גם משפט מעניין מבחינת המבנה שלו, מבחינת שימוש באוצר מילים. Say, אתם יודעים זה אומר, אומר, נכון? She says, היא אומרת. אבל say בהקשר הזה, זה אומר נניח או נגיד. אז נניח כשאתם מדברים עם מישהו אתם יכולים להגיד
Say she will come tonight. What will we do? נניח והיא תגיע, או נגיד והיא תגיע, תגיע היום בערב. מה אנחנו נעשה? אוקיי. עכשיו, בקשר למילה לאחר. אתם יודעים שלייט זה מאוחר. אבל אם אתם רוצים להגיד לאחר בתור פועל, אז אתם יכולים, יש לכם שתי אופציות, או be late, נניח be, וכמובן be משתנה לפי הגוף, כן, נניח I am late, נניח sorry, I am late. וזה אומר אני מתנצל, אני איחרתי. כשאתם נניח איחרתם למקום כלשהו, אז אתם אומרים sorry, I am late. אם זה מתייחס למשהו שקרה בעבר, אז sorry, נניח, אתמול, אני מצטער, אני אתמול איחרתי. Sorry, I was late. אבל אם אתם מתקשרים למישהו כרגע, ואתם יודעים שאתם תאחרו, שאתם כרגע באיחור, אבל עוד לא הגעתם למקום, זה כבר ביטוי אחר. זה כבר ביטוי running late. כלומר, be running late. אז כשאתם מתקשרים למישהו ואומרים sorry I'm running late, זה אומר שאני מתנצל, אני מאחר, אבל עוד לא הגעתם למקום הזה, אתם כרגע בתהליך של האיחור. אז say a wife is running late to dinner again, זה מעביר פה את הרעיון שהיא עדיין לא הגיעה לארוחת ערב, אלא שהיא בדרך והיא מאחרת. אוקיי? כלומר, כל פעם שאתם פוגשים את הביטוי הזה, She's running late. זה אומר שהיא עוד לא הגיעה למקום, אבל היא בתהליך של איחור. בגלל זה זה גם זמן שנקרא present progressive, שזה מצביע על כך שהפעולה כרגע נמשכת. שהפעולה נמשכת כרגע, כלומר כרגע היא בתהליך של איחור. אבל בעברית היינו אומרים בשתי מקרים היא מאחרת. אוקיי? אם היינו אומרים she is late, say a wife is late to dinner, זה אומר שהיא כבר הגיעה למקום, ברוב המקרים, אבל is running late זה אומר שהיא בדרך כרגע, בדרך והיא מאחרת. Assume זה אומר לשער. Value, להעריך. Show up to זה אומר להופיע במקום כלשהו. או להופיע, כאילו במקרה הזה זה להגיע ל. אבל show up זה כאילו להראות את פניה או להופיע במקום כלשהו. Took the trouble זה גם ביטוי, יש פה הרבה ביטויים יפים. Took the trouble זה אומר עשה את זה עם קשיים, או עשה מאמץ יותר נכון. Took the trouble זה עשה מאמץ, ביטוי מאוד מאוד יפה ונפוץ. Reservation זה אומר הזמנת מקום. כל השאר זה די קל. אז בואו נראה מה המשפט הזה אומר לנו. Or, say a wife is running late to dinner again. או נניח, אישה מאחרת לארוחת ערב, שוב, בסוגריים. And the husband assumes that she doesn't value him enough to show up to their date on time. ובעלה משער, שהיא לא מעריכה אותו מספיק כדי להראות את פניה לדייט שלהם בזמן, after he took the trouble, אחרי שהוא עשה מאמץ, to make a reservation, לעשות הזמנת מקום, להזמין מקום, and leave work early, ולעזוב את העבודה מוקדם, so that they could spend, כדי ש, so that זה גם ביטוי שאומר כדי ש, כדי שהם יוכלו לבלות a romantic evening together, ערב רומנטי ביחד. אז תעברו על המשפט הזה אחרי זה אם תרצו, משפט מלא ביעלומים של שפה אנגלית. אז אני כרגע אקריא לכם אותו באנגלית ואני אתן לכם שוב את התרגום לעברית. Or say a wife is running late to dinner again. And the husband assumes that she doesn't value him enough to show up to their date on time. After he took the trouble to make a reservation and leave work
early so that they could spend a romantic evening together. או נניח אישה מאחרת לארוחת ערב שוב, והבעל משער שהיא לא מעריכה אותו מספיק כדי להופיע בדייט שלהם בזמן, אחרי שהוא עשה מאמץ כדי לשמור מקום, להזמין מקום, ולעזוב את העבודה מוקדם כדי שהם יוכלו לבלות ערב רומנטי ביחד. But it turns out that the wife was running late because she stopped by a store to pick him up a gift for their special night out. Okay, גם כן, יש פה ביטויים, בכלל במאמר הזה יש הרבה ביטויים יפים. It turns out that, זה אומר מסתבר ש. ו... run late אמרנו זה לאחר. by בהקשר הזה זה ליד, ו-pick up זה אומר לאסוף. אחד הפירושים של pick up זה לאסוף, לאסוף משהו בדרך כלל עם רכב. אז pick him up a gift, gift זה מתנה, זה אומר לאסוף בשבילו מתנה. ו-out זה אומר בחוץ, כאילו מחוץ לבית. אז מה המשפט הזה אומר לנו? But it turns out, אבל מסתבר ש... It turns out that, מסתבר ש... The wife was running late because she stopped by a store. כלומר, מסתבר שהאישה איחרה בגלל שהיא עצרה ליד החנות to pick him up a gift, כדי לאסוף עבורו את המתנה for their special night out, עבור הערב שלהם בחוץ, הערב המיוחד שלהם. אז אני מקריא לכם את זה באנגלית, but it turns out that the wife was running late because she stopped by a store to pick him up a gift for their special night out. אבל מסתבר שהאישה הייתה, שהאישה איחרה, או הייתה בתהליך של איחור יותר נכון, כי היא עצרה ליד החנות כדי לאסוף עבורו את המתנה, עבור הערב של, המיוחד שלהם, בחוץ. ממשיכים הלאה. Imagine her joining him for dinner, excited to deliver her gift, only to realize that he's in a sour mood because he misinterpreted what was motivating her behavior. אז בואו נעבור על המילים. Excited זה אומר נרגשת. Deliver זה לספק. Realize, להבין. In a sour mood, sour כעיקרון זה חמוץ. אבל מן הסתם, אם מישהו in a sour mood, שמוד זה מצב רוח, אז הוא במצב רוח ממורמר. Misinterpreted. עכשיו, interpret זה אומר לפרש, אחד הפירושים. Interpret. והתוספת miss זה אומר ההפך, זה אומר באופן שגוי, לפספס משהו, כלומר זה המסך שזה מעביר. כלומר, misinterpreted זה אומר שהוא פירש באופן שגוי. נניח misunderstand זה אומר לא להבין או להבין באופן שגוי וכו'. motivating נותן לה מוטיבציה, נותן לה דחף. ובהייביור זה התנהגות. אז בואו נראה איך, כל זה משתלב ביחד. Imagine her joining him for dinner. כלומר, תדמיינו אותה שהיא מצטרפת אליו לארוחת ערב. Excited to deliver her gift. והיא נרגשת כדי לספק או להביא את המתנה שלה. Only to realize, רק כדי להבין, that he's in a sour mood, שהוא במצב רוח ממורמר, because he misinterpreted what was motivating her behavior, כי הוא פירש לא נכון מה הניע את ההתנהגות שלה. כן, motivating בהקשר הזה הייתי מתרגם בתור הניע, was motivating. אז אני מקריא לכם את זה שוב, זה משפטים יחסית ארוכים, אז נעשה קריאה פעמיים. Imagine her joining him for dinner,
excited to deliver her gift, only to realize that he is in a sour mood because he misinterpreted what was motivating her behavior. תדמיינו אותו, אותה, מצטרפת אליו, לארוחת ערב, נרגשת לספק את המתנה שלה, רק כדי להבין שהוא במצב רוח ממורמר, כי הוא פירש לא נכון, מה הניעה את ההתנהגות שלה. הולכים הלאה. The ability to interpret your partner's actions and intentions charitably can soften the sharp edge of conflict. אוקיי, משפט יפה. אוקיי, אז interpret, אמרנו שזה לפרש. Intentions, כוונות. Charitably, אלוויזה באופן, אני חוזר ואומר, כאילו כבר אמרתי את זה די הרבה פעמים, שאלוויזה אומר באופן כלשהו. ו-charitable זה אומר, אחד הפירושים, יש לזה כמה פירושים, זה אומר אוהב או אוהד. אז charitably זה בצורה אוהדת או בצורה אוהבת. Soften זה אומר לרכך, להפוך ליותר רך. זה יכול להיות גם לרכך חומר מסוים, וגם לרכך משהו בנפש או ביחסים. Edge זה אומר קצה של משהו. אז כשמדברים פה על sharp edge of conflict, זה אומר הגבול של הסכסוך, כלומר שעוד מעט זה יהפוך לסכסוך. זה, לזה הם קוראים sharp edge of conflict. אז בואו נראה איך כל זה משתלב together. משתלב ביחד. The ability to interpret your partner's actions and intentions, כלומר היכולת לפרש את הכוונות והפעולות של הפרטנר שלך, אוקיי? שימו לב שהשייכות פה היא לשני אלה, גם ל-actions וגם ל-intentions. עכשיו באיזה אופן לפרש את זה? Charitably. בצורה אוהדת. כלומר, היכולת לפרש את הפעולות והכוונות של הפרטנר שלך בצורה אוהדת או באופן אוהד, היכולת הזאת can soften, היא יכולה לרכך את הקצה אחד של השכסוך. כלומר, את הגבול אחד, שכאילו שהכוונה שעוד מעט זה יהפוך לסכסוך. או, גם, ניתן גם להבין את זה אחרת, שכשכבר יש סכסוך, אז זה פשוט יכול לרכך את זה, יכול לרכך את הקצוות האחדים של השכסוך עצמו. אז שניתן להבין את זה גם ככה וגם ככה. אז אני אקריא לכם את זה באנגלית ואז בעברית. The ability to interpret your partner's actions and intentions charitably can soften the sharp edge of conflict. היכולת לפרש את הפעולות והכוונות של הפרטנר שלך בצורה אוהדת יכולה לרכך את הקצה אחד של הקונפליקט. עוברים לפסקה הבאה. Even in relationships where people are frustrated, it's almost always the case that there are positive things going on and people trying to do the right thing. Toshiro, the psychologist, told me. אז זה משפט יחסית פשוט, אבל בואו נעבור על המילים. Frustrated זה אומר מתוסכל. It's almost always the case. איזה ביטוי בעברית יכול להיות? זה כמעט תמיד, כמעט תמיד קורה ש. כלומר, It's always the case that, or it's the case that, זה קורה ש, או העובדה היא כזאת. זה המשמעות של הביטוי הזה. Going on, זה אומר להמשיך. And people trying to do the right thing. אוקיי, זה בסדר, אנשים... אוקיי. אז בואו נראה. Even in relationships where people are frustrated, דרך אגב, מילה where פה זה לא איפה, זה אומר איפה ש. או במקרה זה, בגלל שמדובר על מערכות יחסים שבהן. אבל אני אתרגם את זה בתור איפה ש, שיהיה לכם יותר קל לזכור. איפה זה בשאלות, ואיפה ש, שזה לא בשאלות. למרות שלפי דעתי איפה ש זה לא בדיוק עברית תקינה, אם אני לא טועה. יכול להיות שאני טועה. אוקיי.
even in relationships, אפילו במערכות זוגיות, where people are frustrated, איפה שאנשים מתוסכלים, it's almost always the case, זה כמעט תמיד העובדה היא ש, העובדה היא כמעט תמיד היא ש, או זה יכול להיות, זה תמיד קורה ש, זה גם תרגום אפשרי של הדבר הזה, שthere are positive things going on, שיש דברים חיוביים שממשיכים, או מתרחשים, go on זה גם יכול להיות להתרחש במקרים מסוימים, and people trying to do the right thing, ואנשים מנסים לעשות דבר נכון. Tashiro, the psychologist, told me. Tashiro, הפסיכולוג, אמר לי. עכשיו, אני הזכרתי את זה קודם, אני חושב, אבל כל מה שקשור לשורש בעברית שאומרים פסיך, כאילו פסיך, פסיכו, פסיכולוג, פסיכואנליזה, באנגלית הפי לא מבטאים, בגלל זה פסיכולוג אומרים psychologist. פסיכואנליזה אומרים psychoanalysis, כלומר זה psycho באנגלית, זה לא psycho, זה הרבה ישראלים טועים בזה. ממשיכים הלאה. A lot of times a partner is trying to do the right thing even if it's executed poorly. אז המילה העיקרית פה, poorly זה אומר באופן גרוע. Poor זה לא רק אני, המילה poor עצמה, זה גם יכול להיות מסכן וזה גם יכול להיות גרוע, לדוגמה בביטוי poor performance, ביצוע גרוע. אבל ly זה באופן אמרנו, אז poorly זה אומר באופן גרוע. ו-executed זה אומר בוצע. אז מה שאומרים לנו פה, a lot of times, כלומר הרבה פעמים, times בהקשר הזה זה פעמים, זה לא זמנים, a lot of times, a partner is trying to do the right thing. Partner מנסה לעשות דבר נכון, even if it's executed poorly, אפילו אם זה בוצע באופן עלוב או באופן גרוע. זה משפט קצר, אני לא חוזר עליו. So, appreciate the intent. לכן, so בהקשר הזה זה לכן, תאריך את הכוונה. ממשיכים הלאה. Another powerful kindness strategy revolves around shared joy. Revolves around, זה אומר מסתובב סביב, סביב משהו. Powerful זה אומר בעל עוצמה. Joy זה אומר שמחה. Shared זה אומר בהקשר הזה זה משותף. אתם יודעים, share זה אומר לשתף משהו, אבל shared זה משותף. אז מה שאומרים לנו פה, another powerful kindness strategy revolves around shared joy. כלומר, אסטרטגיית הטוב לב, העוצמתית אחרת, מסתובבת סביב שמחה משותפת, או הנאה משותפת. One of the telltale signs of the disaster couples Gottman studied was their inability to connect over each other's good news. אז בואו נראה. Sign זה אומר סימנים. Telltale, בהקשר הזה הייתי מתרגם אחד מהסימנים הבולטים. כעיקרון משהו שהוא telltale זה משהו שהוא באמת בולט, בולט שניתן לראות אותו בקלות. שהוא כאילו חושף משהו. כלומר אחד הסימנים הבולטים או החושפים. אוקיי, inability זה אומר יכולת, סליחה, חוסר יכולת, ability זה יכולת, ו-in זאת אחת התוספות למילה שאומרות חוסר במשהו, מחסור במשהו, בחלק מהמילים. לא תמיד, אבל בהרבה מילים זה ככה. To connect over זה אומר להתחבר ל. Over פה, שזה לא יבלבל אתכם, זה אומר זה בא כחלק מהביטוי, connect over something, זה כאילו לדסקס משהו, להיות באינטראקציה לגבי משהו. זה פירוש המילה connect over. כלומר, מה בעצם הם אומרים לנו? One of the telltale signs of the disaster couples Gottman studied, כלומר, אחד מהסימנים הבולטים של
זוגות האסון. זוגות האסון, אני מזכיר לכם, זה זוגות שלא הצליחו במערכת זוגיות לטווח ארוך. אז אחד הסימנים הבולטים של הזוגות שלא הצליחו, שגוטמן חקר, סטדי פוס החקר, was their inability to connect over each other's good news. כלומר, זה היה החוסר יכולת שלהם להתחבר או לדסקס או להיות באינטראקציה אחד עם השני לגבי החדשות הטובות. ממשיכים הלאה. When one person in the relationship shared the good news of, say, a promotion at work with excitement, the other would respond with wooden disinterest by checking his watch or shutting the conversation down with a comment like, "That's nice." אז בואו, shared זה אומר שתף, כן? Promotion זה אומר קידום. Excitement זה התלהבות. Respond זה אומר להגיב. Disinterest זה אומר חוסר עניין. Disinterest זה חוסר עניין, כי interest זה עניין, ו-dis זה בעצם תוספת של שלילה. ו-wooden, כי עיקרון wooden אתם יודעים זה משהו שעשוי מעץ, אבל wooden זה גם אומר נוקשה. כלומר, wooden disinterest, הייתי מתרגם את זה בתור חוסר עניין מוחלט. אוקיי? או חוסר עניין ללא רגש, wooden, זה גם יכול להיות. אוקיי, ו-shut משהו down, הנה, shutting the conversation down. שאת משהו דאון זה אומר לקטוע משהו, לקטוע או לחבות משהו. Comment זה אומר הערה. אז בואו נראה מה המשפט הזה אומר לנו. When one person in the relationship shared the good news of, say, promotion, כשבן אדם אחד ביחסים משתף, כאן זה בעבר אבל בעברית זה יהיה בהווה, משתף חדשות טובות של נגיד, נכון? יש לנו שוב את ה-say הזה שנתקלנו בו. of נגיד קידום בעבודה עם התלהבות. The other would respond with wooden disinterest. השני, כאילו בן הזוג השני, היה מגיב עם חוסר עניין מוחלט by checking his watch, על ידי בדיקת השעון שלו, or shutting the conversation down with a comment like that's nice, או בלחבות או בלחבות או בלקטוע את השיחה עם הערה כמו oh, נחמד, זה נחמד. אז אני שוב אקריא לכם ואז נפרש. When one person in the relationship shared the good news of, say, a promotion at work with excitement, the other would respond with wooden disinterest by checking his watch or shutting the conversation down with a comment like, "That's nice." כשבן אדם אחד ביחסים משתף את החדשות הטובות של נאמר קידום בעבודה עם התלהבות, האדם האחר מגיב עם חוסר עניין מוחלט על ידי כך שהוא בודק את השעון שלו, או קוטע את השיחה עם הערה כמו זה נחמד. פסקה הבאה. We have all heard that partners should be there for each other when the going gets rough. אוקיי, אז זה משפט שהוא יחסית קל מבחינת האנגלית, רק going פה בהקשר הזה, הנה המילה הזאת, פשוט לרגע איבדתי את הסמן שלי כדי להראות לכם. המילה הזאת, going, זה אומר עניינים. ו-gets rough זה אומר נהיים קשים. אוקיי? אז going gets rough זה עניינים נהיים קשים או חיים נהיים קשים. זה ככה הייתי מתרגם את זה. אז we have all heard, ושימו לב, זה זמן שנקרא present perfect, כי we have, we have זה קיצור של we have. כי זה קרה מתישהו עד עכשיו, עד היום, ולא חשוב מתי.
כשזה זמן ספציפי זה past simple בדרך כלל, וכשזה זמן לא ספציפי זה present perfect, כי זה קרה עד עכשיו. As we have all heard, אנחנו כולנו שמענו, that partners should be there for each other, שהבני זוג צריכים להיות שם אחד עבור השני, when the going gets rough, כשהחיים נהיים קשים. But research shows that being there for each other when things go right is actually more important for relationship quality. זה משפט מעניין. פה זה משפט, משפט שהוא יחסית קל, רק quality זה אומר איכות. אז מה שהמשפט הזה אומר, אבל המחקר מראה שלהיות שם אחד בשביל השני, כשהדברים הולכים, go right זה כאילו מסתדרים, כשהדברים מסתדרים, ומסתדרים זה מודגש, זה למעשה, המילה actually, זה אומר למעשה, למעשה יותר חשוב לאיכות של היחסים. משפט קצר, אז אני לא חוזר עליו. How someone responds to a partner's good news can have dramatic consequences for the relationship. Consequences זה אומר השלכות. אז מה שאומרים לנו, how someone responds, כלומר איך מישהו מגיב, to a partner's good news, לחדשות הטובות של הפרטנר, can have dramatic consequences for the relationship. Can have, בהקשר הזה זה יכול לגרום ל. למילה have באנגלית יש מלא פירושים. בהקשרים מסוימים, זה גם יכול להיות לגרום ל. במיוחד כשזה have consequences, כלומר לגרום להשלכות. Consequences זה השלכות. אז אני אתרגם לכם ונלך הלאה, כי זה משפט קצר. How someone responds to a partner's good news, כלומר איך מישהו מגיב לחדשות הטובות של הפרטנר, can have dramatic consequences, יכול לגרום להשלכות דרמטיות. דרמטיות זה אומר מאוד משמעותיות, זה לא בהכרח מהמילה דרמה שזה משהו כזה, זה פשוט מאוד דרמטיק, באנגלית זה משהו שהוא מאוד משמעותי, להשלכות דרמטיות for the relationship, עבור הזוגיות. In one study from 2006, the psychological researcher Shelley Gable and her colleagues brought young adult couples into the lab to discuss recent positive events from their lives. Study בהקשר הזה זה מחקר, researcher זה חוקרת או חוקר, colleagues קולגות. Young adult couples זה couples זה זוגות, young adult זה בעצם זוגות של אנשים שהם מבוגרים צעירים, בוא נגיד בשנות ה-20 שלהם, פלוס מינוס. Lab זה אומר מעבדה, recent זה אומר מהתקופה האחרונה, events, אירועים, כלומר positive events זה אומר אירועים חיוביים, from their lives, מהחיים שלהם. אז בואו נראה מה אומרים לנו. In one study from 2006, כלומר במחקר אחד מ-2006, the psychological researcher Shelley Gable and her colleagues, החוקרת הפסיכולוגית Shelley Gable והקולגות שלה, brought young adult couples into the lab. הם הביאו את הזוגות צעירים לתוך המעבדה to discuss recent positive events from their lives, כדי לדון באירועים חיוביים מהתקופה האחרונה מהחיים שלהם. אני אקריא לכם את זה, זה משפט כזה גבולי בין קצר לארוך, אני אקריא לכם ליתר ביטחון. In one study from 2006, the psychological researcher Shelley Gable and her colleagues brought young adult couples into the lab to discuss recent positive events from their lives. במחקר אחד מ-2006, החוקרת הפסיכולוגית שלי גייבל והקולגות שלה הביאו זוגות צעירים לתוך המעבדה כדי לדסקס את האירועים החיוביים מהתקופה האחרונה מהחיים שלהם. I wanted to know how...
אוקיי, פה יש לנו שגיאת כתיב, כתוב פה they, בגלל זה עצרתי קצת, they psychologists wanted, זה, אז זה אמור להיות then, לאחר מכן, אז תחליפו y ב-n בראש שלכם והסתדר לנו. Then, psychologists wanted to know how partners would respond to each other's good news. Then זה לאחר מכן, אז אני פשוט אתרגם משפט מאוד קל. לאחר מכן, פסיכולוגים רצו לדעת איך הפרטנרים יגיבו לחדשות הטובות אחד של השני. Would בהרבה מאוד מקרים מחליף את המילה will. במיוחד כשהמשפט מתחיל בזמן עבר ומתייחס לעתיד. כלומר, הפסיכולוגים רצו לדעת איך הם יגיבו. מתחיל בעבר, נמשך בעתיד, אז בגלל זה זה לא will אלא would. They found that in general, couples responded to each other's good news in four different ways that they called positive destructive, active destructive, passive constructive, and active constructive. מעניין מאוד. הם מצאו או גילו שאין ג'נרל זה באופן כללי, הזוגות ענו, אני פשוט מתרגם לכם ישר כי אין פה משהו שהוא נראה לי קשה במיוחד, הזוגות ענו אחד כאילו הגיבו, סליחה, לחדשות הטובות אחד של השני בארבע דרכים שונות שהם, הכוונה הפסיכולוגים, שהם קראו passive destructive, כלומר destructive זה הרסני וconstructive זה בונה. Passive destructive זה אומר הרסני סביל או הרסני פסיבי. Active destructive, הרסני אקטיבי. Passive constructive, בונה פסיבי או סביל. And active destructive, והבונה פעיל. Let's say that one partner had recently received the excellent news that she got into medical school. משפט די קל, אני פשוט מתרגם. בוא נגיד שאחד הפרטנרים לאחרונה קיבלה חדשות מצוינות שהתקבלה לבית ספר לרפואה. She would say something like, I got into my top choice med school. Top choice זה אומר כאילו בחירה ראשונה, מה שהיא הכי העדיפה. כן? אז היא הייתה אומרת משהו כמו, got into זה אומר התקבלתי או נכנסתי. אני התקבלתי לבית ספר לרפואה של הבחירה הראשונה שלי. ממשיכים הלאה. If her partner responded in a passive destructive manner, he would ignore the event. אז אם הפרטנר שלה היה עונה ב-manner, זה אומר אופן. אתם יודעים מה? זה משפט טיפה יותר מורכב, בואו נעבור על אוצר מילים ועל הדקדוק. Manner זה אומר אופן, ignore זה להתעלם מה, ובמשפטי if, יש להם חוקים משלהם שהם שונים מעברית. אז בעברית היינו עונים, היינו אומרים, אם הפרטנר שלה היה מגיב ב, אבל באנגלית הם אומרים, אם הפרטנר שלה הגיב ב, וזה מקביל בעברית ל-היה מגיב ב. אוקיי, אז מה בעצם אומרים לנו? If her partner responded in a passive destructive manner, he would ignore the event. Event זה האירוע הזה שהיא אומרת לו, כן? אז אם הבן זוג שלה היה מגיב באופן שהוא הרסני פסיבי, הוא היה מתעלם מהאירוע. For example, he might say something like, you wouldn't believe the great news I got yesterday. I won a free t-shirt. זה משפט פשוט, רק מילה might, זה אומר עשוי, או זה אומר היה עשוי. יש לו את המילה may שמשתמשים בה רק בהווה. וגם זה יכול להיות ביחס לעתיד, כשזה עשוי או עלול, לדוגמה, she might come tonight, היא עשויה לבוא הערב. אבל אם אנחנו אומרים היה עשוי או היה אמור בעבר, אז אנחנו לא משתמשים במי, אלא במייט. במייט ניתן להשתמש גם בהווה וגם בעבר.
אז איך זה מתיישם פה? For example, he might say, אז לדוגמה, הוא היה עשוי לומר, כי מדברים פה על איזשהו מצב היפותטי. זה אפילו לא זמן עבר פה, סליחה, אני מתקן את עצמי, זה איזשהו מצב היפותטי. במצבים כאלה אנחנו גם משתמשים במייט. לדוגמה, הוא היה עשוי, he might say something like, הוא היה עשוי להגיד משהו כמו, You wouldn't believe the great news I got yesterday. את לא תאמיני, נכון? Would זה מחליף את will. את לא תאמיני לחדשות הטובות שאני קיבלתי אתמול. I won a free t-shirt. אני זכיתי בחולצה בחינם. אוקיי? ואני רק חוזר שבגלל שהם מדברים פה כאילו בזמן עבר, לא בדיוק בזמן עבר, אבל איזשהו מצב היפותטי שהיה יכול לקרות, אז will הופך להיות would, ו-won't, כאילו will not, הופך להיות ל-wouldn't. אז you wouldn't believe, זה אומר, את לא תאמיני. If her partner responded in a passive constructive way, he would acknowledge the good news, but in a half-hearted, understated way. Half-hearted זה כאילו חצי, חצי עניין. כלומר, in a half-hearted way, כאילו בחצי לב, כן? עם חצי עניין. Understated, זה understated way, זה אופן שהוא כאילו מפחיד בערכו של משהו. כלומר, understated זה, ניתן לומר, להפחיד בערך של משהו. אז מה שבעצם אומרים לנו, if your partner responded in a passive constructive way, he would acknowledge the good news, but in a half-hearted understated way. אם הבן זוג שלה היה מגיב באופן באופן בונה פסיבי, הוא היה יש פה מילה מעניינת, acknowledge. Acknowledge זה להכיר במשהו. להכיר במשהו ולבטא את זה במילים שאתה מכיר במשהו. כלומר, זה בעצם אומר, זה בגדול אומר להגיב למשהו ולהראות שאתה הבנת. אז אם הבן זוג שלה היה מגיב באופן בונה פסיבי, הוא היה מגיב לחדשות הטובות, אבל באופן של חצי עניין ובאופן שהוא מפחיד בערך. אני לא חוזר על המשפט, הוא קצר. A typical passive constructive response is saying, That's great, babe. As he texts, his body on his phone. כלומר, babe זה כמו מותק, כן? גם כן, typical זה טיפוסי. אז התגובה הטיפוסית שהיא בונה פסיבית, היא להגיד, מה זה מצוין, מותק, as, בזמן ש... בזמן שהוא שולח, שהוא מתכתב עם החבר שלו, body זה חבר, אל תבלבלו את זה עם גוף, שרושמים את זה עם O, וזה רושמים עם U, body זה אומר חבר, בזמן שהוא מתכתב עם החבר שלו, בטלפון שלו. אוקיי, אז אני ככה, הסברתי לכם כמה דברים באמצע, אז אני אקריא את זה שוב. A typical passive constructive response is saying, that's great babe, as he texts his body on his phone. כלומר, התגובה הטיפוסית, התגובה הטיפוסית שהיא בונה פסיבית, זה להגיד, זה מצוין, מותק, בזמן שהוא מתכתב עם החבר שלו בטלפון שלו. In the third kind of response, active destructive, the partner would diminish the good news his partner just got. Are you sure you can handle all the studying? Diminish זה אומר גם כן להפחית בערך, כי כמובן diminish זה אומר להפחית. אבל בהקשר הזה זה להנמיך בערך של משהו. אז בואו נראה שנייה. In the third kind of response, כלומר בסוג השלישי של תגובה, active destructive, הרסנית פעילה, the partner would diminish the good news, הפרטנר היה מפחיד בערך של החדשות הטובות, his partner just got, שהפרטנר שלו קיבל, קיבלה במקרה זה. Are you sure you can handle all this studying? האם את בטוחה שאת יכולה handle זה להתמודד עם,
להתמודד עם כל הלימודים? And what about the cost? ומה לגבי העלות? Cost זה עלות. Med school is so expensive. בית ספר לרפואה היא כל כך יקרה. לא מתרגם לכם שוב כי זה קצר. אנחנו תכף נקרא לגבי הרביעי, זה מעניין, נכון? אז, finally, there is active constructive responding. If your partner responded, סליחה, הגענו לנקודה, אז finally, לבסוף, יש תגובה שהיא בונה פעילה. If her partner responded in this way, he stopped what he was doing and engaged wholeheartedly with her. That's great! Congratulations! When did you find out? Did they call you? What classes will you take first semester? Okay, הגעתי עד הסוף, אפילו שיש פה כמה משפטים קצרים. Okay, if her partner responded in this way, אם הבן זוג שלה היה עונה בדרך הזאת, he stopped what he was doing. דרך אגב, לפי, אני חושב שהם התכוונו, he would stop. אני אתייחס לזה ככה, כי מבחינת החוקים של המשפטי תנאי, של conditionals באנגלית, אחרי if הפועל בא בפאסט סימפל באמת, ואחרי זה זה עם would, he would stop. אוקיי, אז זה, אני חושב שזה מה שהם התכוונו, יכול להיות שזה פשוט שגיאה במאמר עצמו. אבל מה בעצם זה אומר? אז if her partner responded in this way, כלומר אם בן זוג שלה היה עונה באופן הזה, he would stop what he was doing. הוא היה עוצר את מה שהוא עשה, and engaged wholeheartedly, זה אומר הוא היה מעורב, engage זה אומר להתעסק במשהו, כלומר engage in something. או with something, זה אומר להתעסק. הוא היה מתעסק באופן שלם, wholeheartedly זה כל כולו. כלומר זה פירוש. Wholeheartedly, כל כולו. והיה עושה כל כולו with her, כאילו איתה, או עם תשומת לב אליה. That's great! Congratulations! זה נהדר! איחולים או מזל טוב, congratulations! When did you find out? מתי גילית? Did they call you? האם הם התקשרו אלייך? What classes will you take first semester? איזה classes בהקשר הזה זה שיעורים? איזה שיעורים את תיקחי בסמסטר הראשון? אז זה אני כן אקריא לכם פעם שנייה. If her partner responded in... אבל אני אקריא לכם את זה כמו שזה אמור להיות לפי הדקדוק התקן של אנגלית. If her partner responded in this way, he would stop what he was doing and engage wholeheartedly with her. That's great, congratulations. When did you find out? Did they call you? What classes will you take this first semester? אם הפרטנר שלה היה עונה באופן הזה, הוא היה עוצר את מה שהוא עשה, והיה עוסק כל כולו איתה. זה נהדר, מזל טוב. מתי גילית? האם הם התקשרו אלייך? איזה שיעורים עתיקי בסמסטר הראשון? אוקיי, חברים יקרים, אז אנחנו נסיים פה היום, בנקודה הזאת, יש לנו עוד איזה שניים, אולי שלושה שיעורים על המאמר הזה, ואני אשתדל בפעמים הבאות לבחור במאמרים קצרים יותר, כדי שזה יזרוק, כדי פשוט ליצור זרימה אולי יותר טובה, למרות שאין לי שום בעיה, וזה בכל מקרה, השיעורים האלה הם נועדו ל... סוג מאוד ספציפי של אנשים, ואין לי שום בעיה שמי שהפורמט הזה לא מוצא חן בעיניו, פשוט ילך וימצא את עצמו במסגרת אחרת, זה לא אומר שהם לא יצליחו באנגלית, לא אומר בכלל, זה פשוט אומר שאולי מה שיתאים לכם זאת מסגרת קצת שונה. אז תודה רבה לכם, ושיהיה לכם המשך יום מקסים, ותצליחו גם באנגלית וגם בכל תחום אחר בחיים. ביי ביי.